במקום שבו לכסף אין מחיר. מישהו צריך לעשות סדר. סדר. מהיוצרים של קופאית ושמת שוקה. שובר הקופות של הקיץ. אישה אחת יוצאת למבצע שהיא לא תצטער עליו. סטיירת. מבצע שובר קופות. קונים ממגוון מוצרי אליט ב-19 שקלים ו-90 ומקבלים כרטיס קולנוע ברשת בתי הקולנוע של ג' ב-19 שקלים ו-90. מבצע זה בהיפרנטו, בקוסמוס, בשופרסלה.